כמה מילים לכבוד ל"ג בעומר, רבי שמעון בר יוחאי. רעיון קצר. אתה יודע, רבי שמעון בר יוחאי, אני אישית, מה לומד ממנו? אף על פי שאתה נכנסת למערה 13 שנה, חיית לבד, 13 שנה, בחושך אין סופי, אדם היה לבד. תחשבו, רבי שמעון בר יוחאי, כמה שהוא היה, היה צדיק, ועשה דברים טובים, ועבד את השם, בא הקדוש ברוך הוא, אמר, אתה תיכנס למערה עכשיו, תהיה שם 12 שנה, ועוד שנה, לא יצא משם. מישהו אחר היה נכנס לדיכאון. מי שנמצא בחושך, בתוך במערה, במאסר, 12 שנה, על לא עוול בכפו, הוא והבן שלו יכול להגיד, ריבונו של עולם, אם אתה לא נותן לי את האור, אני בורח מפה. מה שווה שאני שומר תורה ומצוות אם זה היחס שאתה מתייחס אליי? אבל רבי שמעון יושב במערה, כותב ספר הזוהר, לומד תורה בלי הפסקה, ולא רק זה, בזמן שהוא יוצא, הגמרא אומרת במסכת שבת, שיצא רבי שמעון במערה, הוא רצה להודות לשם יתברך. הוא שאל לאנשי דורו שם, יש משהו לעשות? אני יכול לעזור? יכול לתקן? הגמרא מביאה אותו שהוא, אמרו לו שיש שדה, שצריכה טהרה, לא יודעים איפה הספקות, מה עשה, ידע איפה הקברות שמסומנים, סימן את הקברות, עשה להם טהרה. כדי שלכהנים לא יצטרכו לעשות כל מיני עיקופים. רבותיי, מישהו אחר היה אומר, 13 שנה בפנים, אני עוד אעשה טובות למישהו, די, מספיק לי החיים האלה בחושך. בא רבי שמעון ואומר, קודם כל תודה רבה. תודה רבה שהייתי במערה, תודה רבה שאני יוצא מהמערה, ריבונו של עולם, אני רוצה להכיר לך טובה, אני אראה לכל האנשי דורי איפה שנמצאים פה, איפה יש טומאה ואיפה יש טהרה, כדי שלא ייכשלו בהליכה במקום שיש טומאה. רבותיי, אני לומד מזה משהו חשוב. לכל אחד מאיתנו יש רגעים של חושך. כל אחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא מכניס אותו לתוך איזה מערה. זה המערה, זה מערה של שלום בית. זה המערה שנקראת בית חולים. זה מערה שנקראת שלום, חינוך ילדים. זה מערה ש... כל אחד, הקדוש ברוך הוא מכניס אותו למערה. מתוך החושך במערה שלך, תלמד לצמוח להיות רבי שמעון בר יוחאי. תלמד אתה לגדול מתוך החושך הזה. אל תחשוב אני במערה, זהו, אני תקוע, לא יצא מני כלום. מה פתאום? אתה במערה וייצא עמך אור גדול כמו אורו של רבי שמעון. תאמין בזה. כי אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא סתם שם אותך באיזשהו מקום. אם השם יתברך הכניס אותך לשם, תדע לך, אתה יכול לגדול, יכול להצליח, אתה יכול להיות כמו רבי שמעון בר יוחאי. לקחת את כל החושך הזה שבמערה, נחשוב איך הוא היה שם רבי שמעון. נחשוב איך הוא היה במערה, מערה חשוכה, איך אפשר לחיות ככה שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, 10, 12, 13 שנה, איך אפשר לחיות? אבל הוא מראה לנו רבי שמעון. איפה שאתה נמצא בחושך שלך, תצמח. אל תתייאש. תצמח, תנסה לפתור את זה, להצליח ולצאת מזה, וכשתצא מזה, תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. תגיד תודה רבה להשם. תודה רבה, השם, הצלת אותי. אני רוצה לעשות משהו טוב בשביל האחים שלי, בשביל עם ישראל. כל אחד איפשהו. שזכות רבי שמעון בר יוחאי תעמוד לנו, אמן.